עכשיו, תקשיבו לזה. למה אף אחד לא מתנקש ביואב אליאסי, הצל? הגיע הזמן שמישהו יקום ויעשה מעשה. ניפגש בקרוב, שמור על הילדים. אם אני מבזבז לך אותם, אני אפילו לא יושב בבית הסוהר. ולך עם זה למשטרה, תמסור לחוקר ששם עליו, המילה מופיעה על המסך. זה רק חלק קטן מהאיומים שמקבל הצל. יואב אליאסי, יואב שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. טוב, קודם כל צריך לומר שאיומים על חייך זה לא ממש דבר חדש. זה לא משהו חדש בכלל, זה גם עבר את שלב האיומים. זאת אומרת, איומים היה בשלב מסוים, בדיוק לפני שנה וחודשיים. שמו לי חומר נפיץ בתוך הרכב, שהתפוצץ איתי עם הילד בן השלוש שלי. פינצ'רו לי את האוטו עשרות פעמים, השאירו לי דוקרן בתוך הגלגל, דוקרן של 20 סנטימטר. מי אחראי אבל לסדרת האיומים הנוכחית הזאת, לפי מה שאתה... אתה שואל אותי או את המשטרה? אם אתה שואל את המשטרה, כנראה שאף אחד, כי אפילו מי שכתב, למה אף אחד לא מתנקש בצל, שזה היה לפני גם כן איזה שנה וחצי, שנתיים, כתבה לפני איזה חודש, שזה מצחיק שהיא כתבה את זה, ואף אחד עד היום לא בא לעצור אותה. אז כנראה שאף אחד לא יודע באמת... אבל בכל זאת, שלי. יש איזשהו אדם מסוים שמחליף זהויות מבחינתך ושולח לא, כל לא, פעם לא, איומים זה תחת לא מישהו, יוזר אחר? זה לא בן אדם אחד. לא בן אדם אחד. לא, יש פה יהודים, יש פה ערבים, גם הם לא מתחבים, זה לא פרופילים פיקטיביים, זה אנשים שהם כותבים את זה ככה, בצורה גלויה, ואף אחד לא עוצר אותם. דרך אגב, כל מה שמשודר פה, כל מה שאתם מראים, הגשתי נגדו תלונה, אף אחד לא נעצר. עם הדברים האלה, עם איומים על הילד הקטן שלך, הוא בן ארבע, נכון? הוא בן ארבע ויש לי ילדה בת חמישה חודשים. ואתה הולך עם הדברים האלה, הוא מגיש תלונה במשטרה ושום דבר? לא, כלום. איך אתה מסביר את זה? אתה יודע ש... הרי תכלס אנחנו יודעים בדיוק מה הסיפור כאן. זהבה גלאון הרי הגישה תלונה נגד מישהו שכתב לה שהוא ישרוף אותה ואת המשפחה שלה. חמש שעות אחרי זה הוא היה עצור באזיקים. אותו דבר רבא של אביב גפן, זרקו לו ביצים על הבית וקיללו אותו, ישבו שוטרים מחוץ לבית שלו 10 ימים עד שתפסו את הבן אדם. אני, מאיימים ברצח, מפוצצים אותי עם האוטו, דוקרן בגלגל, ועדיין אין עצור אחד, למרות שהבן אדם ההוא, זה שאתם מראים אותו ברגע זה, כן. הוא היה עצור 4 חודשים, הבעיה שהוא שוחרר, הוא חזר לאיים, והוא הרים טרף האיומים. תגיד, מה, יכול להיות שבמשטרה אומרים לעצמם, טוב, גם הצל הוא חלק משיח כזה ואחר ברשת, אז אולי יש דברים שהם מקובלים, לא צריך לחקור אותם. זה בטוח, זה לא, אתה אומר אולי, אני לא חושב שזה אולי, זה ברור לי שזה ככה. דמי מותר, אני איש ימין, שהתקשורת החליטה שהוא גם אלים, למרות שמעולם לא נחקרתי על אלימות, מעולם לא נחקרתי על הסתה, אבל הם החליטו, אז כנראה שהמשטרה מיישרת קו. כן, אתה אומר התקשורת החליטה, וזה קו שצריך לומר, ננקט כלפי לא מעט אנשי ימין. אתה יודע, כשיש ביקורת שמושמעת, אז כשהיא באה מצד ימין, תמיד נהוג לומר, טוב, זה פשיזם, זה הגדרות מהסוג הזה, וכשזה בא מצד שמאל, אז זאת ביקורת, זה דבר שהוא מקובל. זה לא משהו יוצא דופן. תראה, זהבה גלאון אתמול הרימה פוסט עם בנצי גופשטיין, שהיא כתבה יודו נאצי על הפוסט הזה. מישהו עצר אותה? היא תחקר על הסתה? לא, אבל אם זה היה הפוך, אלוהים ישמור. יואב, 350 אלף עוקבים יש בדף שלך. קודם כל, אני מניח שיש בזה אחריות מאוד מאוד גדולה שלך. איך אתה רואה אותה? תשמע, אני... הדברים שאתה מפרסם שם, כמובן. מה השאלה? למה? כי השאלה... לא, או... תשמע, כשיש לך 350 איש שרואים כל פסיק וכל דבר שאתה מעלה לעמוד הפייסבוק שלך, אני מניח שיש בזה איזושהי מידה של אחריות, שאתה אומר, טוב, כאן אני נזהר, כאן אני לא משתמש במילה הזאת. א', למדתי את זה עם הזמן. אני בהתחלה הייתי הרבה יותר בוטה והולך עם הראש בקיר, אבל עם הזמן אתה לומד איך לעבוד ומה להגיד ומה לא להגיד. דרך אגב, גם יש חוקים מאוד נוקשים בפייסבוק, שאתה מפספס אותם בטיפה, חוסמים אותך אוטומטית. אז למדתי לרוץ בין הטיפות. אבל כן, אני לוקח אחריות הרבה פעמים על כל מה שאני אומר, ותשים לב שמנסים תמיד להדביק לי איזו אמירה מאוד מאוד פרובוקטיבית, מצטטים תמיד את העוקבים שלי. תמיד זה אותו הדבר. אני לא חוסם אנשים, אני לא מצנזר אנשים, אלא אם כן באמת זה מגיע לרמות של איומים על המשפחה שלי. נותן לכולם את חופש הביטוי שלהם, ואני חושב שכל בן אדם אחראי לפה שלו ולמילים שלו ולמעשים שלו. טוב, על נוי אתה רוצה לדבר או שכבר מצינו את הסיפור הזה? היא מוצתה מזמן, יש עוד הרבה אחרות אם אתה רוצה לדבר עליהם. לא, לא, אני אתה יודע, המאזינים בטח, או הצופים שלנו בטח עוקבים ורוצים לדעת מה קורה איתה היום, אתה יודע? אני חושב שגם היא הייתה שמחה לדעת מה קורה איתה היום. כן. אני לאחרונה העליתי סרטון של הבן זוג שלה, שבכלל נוסע ברכב תוך כדי שהוא מדליק סיגריה, שהוא מצית 200 שקל,
כדי להראות שיש לו כסף, בזמן שהוא שותה בלי חגורה. נעצר? לא, אפילו לא נחקר. אם אני הייתי עושה את זה... דרך אגב, אותו הדבר עם הבן אדם הזה שהגשתי נגדו תלונה, כן. אם אני הייתי הולך בעצמי ולטפל במקום המשטרה בבן אדם הזה, אני מבטיח לך שהיה מעצרים. מבטיח לך. אתה באמת מצפה שהמשטרה תעשה כאן ברור? משהו? למה? הילד בן הארבע שלי הוא פרובוקטור, הוא מהרשת, שמה? צריכים לשים תמונה שלו בארון קבורה? צריך בן אדם לפרסם שהוא קנה חומצה והוא מחכה לו למטה, מתחת לבית? בן אדם כזה לא צריך להיעצר? יואב אליאסי, הצל, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה. תודה.